תגבורת. תגבורת, מה זה משנה? כן, לכל בקשת הביטוח שלך? תקשיב, זה אוטו שנייה רגע, סליחה, אפשר לקבל את הביטוח? רק בכן תן ולא. לי אותו פה חמוד, אני אתן לך את הטלפון שלי, תצלצל אליי. זה ליסינג. רישיון נהיגה, משהו, אנחנו רוצים לדעת מי את. רישיון נהיגה יש לי. ואם זה ליסינג חייב להיות לך פה את הביטוח. אין לי, זה חדש, קיבלתי אותו לפני יומיים. בתא כפפות, בטוח יש לך. מותק, זה בבית, הוא יודע, זה לא פה. אז קודם כל שתדעי בלי קשר אליי, אני לא שוטר, אבל זה דוח לנסוע בלי, אז כדאי לך לנסוע עם, וזה נמצא בתוך הדבר הזה. קיבלתי, בבקשה. אני לא משקרת, קיבלתי את זה לפני יומיים. אוקיי, תגידי רישיון נהיגה, מספר אני אתן לך טלפון. רישיון נהיגה ומספר טלפון, מה הבעיה? אני לא בורחת. אני באמצע העבודה צריך לצאת להתווכח על משהו שלא עשיתי, ואני לא... אדוני, סליחה, בסדר? והגישה טעיתי, שלך של טעיתי, לא- סליחה. אוקיי, בסדר? סבבה. לא, לא. יכולתי ללכת